שקט ישתרר באולם. חלקם רזים וחלקם קשים וחכמים הוגי דעות עתיד עולם ונבואות בעולם יש אנשים חלקם צפופים חלקם גרושים ומצביעים דגולים לרוב הם יחליטו מה זה טוב אבל אין מי שיודע שנה במתח שכזה אבל אין מי שיודע מה צפוי בעוד שנה במתח שכזה חלקם קלים, חלקם קשישים אנשי מדע ועיתונות צופים אסון לאנושות כן, אח גדול צופה בך ובמחסור של אשתך לכן כדאי לשמור על קור ולעמוד יפה בתור אבל אין מי שיודע מה צפוי בעוד שנה במתח שכזה אבל אין מי שיודע מה צפוי בעוד שנה במתח שקע